להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. לא רוצה להתבגר, להשלים להסתגר, אני לא רוצה להתבגר. חבר'ה, השבוע זה קורה, אתם לא מבינים מה קרה. צללתי עמוק. קרן רוצה שנעבור לגור ביחד. יאללה, איבדתי עוד חבר. שמע, עזוב את השטויות, אתה מטומטם הזה, אני אומר לך, זה הפתרון הקל בשבילך, מעכשיו, אתה לא מבשל יותר, אתה לא עושה כלום, אתה רק יושב, אוכל, את כל מה שמביאים לך. סבבה והכל, כל הפינוקים, הבחורה לא רוצה לקחת טוב עלה, תמיד מה אני אומר לך? נשמע לך הגיוני. מה זאת אומרת, אתה רוצה שתיקח את הכל לבד? כן. אתה לבד הכל, את כל הדירה? כן. עזוב אותך גיסנו, תגיד שאתה עושה את זה, קח את זה עליך כמו גבר, תצא מלך, ותדפוק אותה בסוף. ואז מה? אל תעשה את זה. איך אני אעשה? קרן בחורה חזקה, תסתדר. טוב, בוא ננסה. הכל מיתוג, אחי. הנה אשה. אשה, אתם באים לצלול? לא אחי, הים קר, הים קר היום, אלוהי, אני בלי חליפה. וואה, חבל, יש היום אחלה לוקוסים. עזוב, עזוב, סול, סול, צול הדרך, נגמר החמצן. טוב. לא נורא, פעם באה. יאללה, בז'ה, תוביל מבנה. עכשיו נבחן, תריכה, עוד מתמחות. או, איפה הקלה שלי, איפה הקלה שלי? או, היי, עמי. הלו, היי, מאמי, אני כאן, איפה את? אה, נו, בטוח, תתעצי, מאמי. רוני. היי. כן, אסה חושב הוא לא העביר את הדירה, זה פתור מדברים אחרים. אוי, איזה רשימת מטלות מצפה לעולם כאלה. איפה הפלאפון שלי? נו, באמת. בוא נראה למי אני צריכה להתקשר. שמודקין די. היי נטוש, מה נשמע? היי לירוני. לירון, את משוגעת. אוקיי, how are you? היי טימי, מה נשמע? יס, יס. אוקיי. שמודקין, בוא אליי. שמודקין, אליי. הלו. כן, בדיוק נכנסנו למיטה. מה הוא רוצה? רגע, קרן.
מחר אתה רוצה? אוקיי, קרן, אנחנו רוצים מחר לטייל עם אמי ונטע. מה? כן, באיזה שעה? 5:30 להיות מוכן, סבבה? מה? כן, אין בעיה, אנחנו נהיה מוכן. רגע. מה, מאמי, מה הבעיה? טיול עם אמי ונטע, זה כיף. נלך לאיזה מעיין, אין בו כלום. אחרי זה נלך לאכול באבו חומוס, משהו. זה ממש מוקדם 5. לא, בסדר, טוב, אמי, אנחנו נחליט בבוקר כשנקום, בסדר? טוב, ביי אחי. ביי, לילה טוב. אוף, מאמי! מה? נקום בבוקר נחליט, טוב? טוב, בסדר, לילה טוב. לילה טוב. אבל לא הבאנו את המזרון, מאמי. לא נורא, נשען על האבנים, ממש לא אכפת לי. מאמי, אני רוצה להגיד לך, אני מבחינתי, כל שבת עוד את הטיול הזה. לא. יאללה, מאמי, לא נשאר עוד הרבה. בואי, מאמי, נו. מאמי. עוד 10 שעות של עלייה. עוד 5 שעות ימידה, יאללה, מאמי, אין עוד הרבה. אין עוד הרבה, בואי. או, מאמי, די, אין לי כוח לטיול הזה, אני צמאה, לא. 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 אני, מי זה? יואו. אני רוצה להגיד שאני כאן בכלא, בבקשה. הלו. אוי, די, אני לא יכולה עם הרשימות המתה האלה. אני לא יכולה עם זה. מאמי. מה? יש רשימת המתה, בבקשה, פעם אחרונה. עוד כלב עכשיו? טוב, אנחנו נחזור אלייך, טוב? אבל נראה לי שכן, נראה לי שכן. אבל אנחנו נחזור אלייך. טוב. ביי ביי. שלום. שלום. אני יורי, מחבר עצמות מחדש. נעים? אפשר יותר חלש. אז דין. מה זה? חוגגים משהו? לא שאני יודעת, אתה יודע משהו? אני לא, אבל את בטוחה? לא תכננו איתך כלום? איתי כלום. אני צריך לעשות מסאז'. חשבתי אולי לפני הדיזרט, אולי נתחתן. ידעתי! עם אז אין לי כוח להוציא את שמנץ, אוף. טוב, אני אדבר עם אסה ונחזור אלייך. תשמע, אתה לא מבין, קבעו לי טיפול ברבע לתשע. אתה מוכן להוציא את שמנץ? אין מצב, יש לי שיחת ועידה עם הונג קונג ואמנון יהרוג אותי, זה בשעה 9. אבל זה כבר ממש אביוס, הוא ישתין בבית, ומי נקה את זה אחר כך? בבקשה, מאמי. אין מצב שאני יכול להוריד את שמנץ, זה לא קורה, הוא יהרוג אותי. פליז, מאמי. או, זה מה זה אנוינג, את יודעת? רגע, רגע.
עכשיו שאנחנו הולכים לטיול. לקחת אחריות, להתחשב בנסיבות, לדעת מה אמרו אתמול בחדשות, אנשים קטנים עם בעיות גדולות. אני לא רוצה להתבגר, להשלים, להסתגר, לקבל את זה ולוותר. אני לא רוצה להתבגר. לא רוצה את הבוס על הראש, שתיים חוניות וילדות שלוש, ועד הבית, משמר השכונה, לריב עם השכנים ולטפל בגינה. לא צריך להחזיק מניות, לקנות חיים זה לא אומר לחיות, ללמוד להתפשר ולעגל פינות, המון מציאות אבל אין חלומות. לא רוצה